עוד בוקר פרודוקטיבי של יולי. תגידי, אין לך משהו יותר טוב לעשות? וואו, זה היה מהיר. אצלנו גם קורקינט נחשב תחבץ. את מבינה, את האימון במכון הקבוע ואת השייק של אחרי, אנחנו יודעים לסבסד. סוף סוף את גוללת עם מטרה. בואי נמצא לך משרה שווה וקפה טוב. כן, גם בחיפוש עבודה אנחנו פה בשבילך. פשוט. יש לנו טכנולוגיה שבזכותה אנחנו נותנים לך את ההטבות הכי שוות, ויודעים בדיוק איפה את צריכה את ההנחה. נו תשלח. בדיוק איפה שאת צריכה את ההנחה. הנה עידו, סטודנט שכבר מזמן הוא בטר. יאללה, שיהיה לכם בתיאבון, נתראה בהנחה הבאה. זה כבר לא משנה איפה אתם גרים, איפה אתם לומדים. התאחדות הסטודנטים והסטודנטיות הארצית משיקה את בטר יו, סטארט-אפ שהוא כרטיס אשראי ומועדון סטודנטים חברתי צרכני ראשון בישראל. איפה שתבחרו להיות, איפה שתבחרו לרכוש, בכל נקודה בארץ ובעולם, אנחנו נוזיל את מה שאתם רגילים לקנות. איתנו תהיו פשוט בטר. בטר יו. וזה לגמרי בחינם.